בואו נסתכל קצת על... אנחנו בתוך... אמרנו שקצת נתחיל לחזור ללו ג'ונג, למסורת של התמרת התודעה, וקצת נשתעשע איתו. יש פה את הטקסט הזה של משפטי המפתח של אטישה לאימון התודעה, אה, שהוא, שהוא הבסיס לכל אימוני הלו ג'ונג. והנקודה הראשונה היא כמובן התרגולים המוקדמים, שאנחנו לא נדבר עליהם. נקפוץ ישר לנקודה השנייה. בעצם יש פה הנקודה השנייה מתחילה מהתרגול העיקרי שהוא תרגול בודיצ'יטה. כן, אנחנו בתוך הבודהיזם הטיבטי, אולי צריך להגיד משפט על מי היה אטישה. אטישה היה מורה הודי, אה, שהגיע לטיבט כמדומני במאה ה-11, אל תתפסו אותי במילה, והוא בעצם הביא את הבודהיזם הטיבטי לטיבט, הוא הביא את הבודהיזם לטיבט, ואז נוצר הבודהיזם הטיבטי. אה, ו- ואפרופו שבועת הבודהיזטות שקראנו קודם, אחד הטקסטים המכוננים שלו נקרא, זה הטקסט של המנורה, אה, המנורה על הדרך, אנחנו יכולים לראות את זה פה, הלוואי שיהיה מנורה בחשיכה. אה, אז הכל מתחבר, ולמעשה היה בודהיזם טיבטי לפני אטישה ונעלם, ואטישה החזיר את זה, והטקסטים של אטישה הם איזשהו בסיס של הבודהיזם הטיבטי, והטקסט הזה של מנורה על הדרך, זה הבסיס לטקסט המפורסם, נדמה לי ביותר, שזה על המרים צ'ן מו, הדרך המדורגת להתעוררות של צונקפה. ו- והטישה יש לו גם את הטקסט הזה של המשפטים, וכמו כל הבודהיזם המהיאני, כמו כל הבודהיזם המאוחר, יש דגש מאוד מאוד גדול על בודיצ'יטה, כ- כדבר מרכזי בתרגול, כהתכוונות מרכזית לתרגול, ואיך מתרגלים את זה. והטקסט הזה של הטישה מספק איזשהו מפתח לתרגול הזה, והוא אומר, התרגול העיקרי שהוא תרגול בודיצ'יטה, ויש חלוקה למשפטי מפתח של בודיצ'יטה מוחלטת, ומשפטי מפתח של בודיצ'יטה יחסית, כן? וזה אמ, מחובר לתפיסה המהיאנית של הבחנה בין אמת מוחלטת לבין אמת יחסית, שהאמת המוחלטת היא האמת אודות הריקות, והרבה פעמים כשאנחנו מדברים על ריקות, אנחנו מדברים על שני קצוות של הריקות. קצה אחד זה הקצה של אמ, שוללים יותר מדי, כן? שלילת יתר עד כדי שלילת הקיום. כאילו אין כלום, הכל חסר משמעות. זאת עמדה שאפשר להתייחס אליה כעמדה ניהיליסטית, כן? זו עמדה שמעיינת את העולם, כן? כן, בראייה של ריקות, נכון, אם הכל אשליה, והכל דמיון, והכל חלום, וכאילו, ואני מסתכל על הדברים מפרספקטיבה של האינסוף, כן? אז הכל מרגיש באמת חסר משמעות. ולמי אכפת אם בישראל תהיה דמוקרטיה או לא תהיה דמוקרטיה? כאילו, זו מדינה כאילו, כל הרעיון של דמוקרטיה יחסית חדש, כן? משהו שמופיע ונעלם, הכל זה גרגרים על פני הקיום האינסופי והנצחי, כן? אז לעמדה שכזאת, לעמדה שוללנית שכזו, כן, אני נתתי דוגמה סביב הדמוקרטיה, אבל גם הייתי יכול להגיד איריס. איריס כאילו מופיעה פה לכמה עשרות שנים ונעלמת. המעמד שלה ביחס לנצח לא שונה ממעמד של יתוש, כן? רוב בני האדם מתייחסים ליתושים, עזבו יתושים, פרפר, בסדר? לאו דווקא משהו שלילי, כן? ועזבו פרפר, פרפר זה חיובי מדי, בואו נלך למשהו באמצע. אש, כן? אש נאה, כן? הוא מופיע, הוא נעלם, כן? ואנחנו לא מתייחסים, כאילו זה לא, כן? אם אני רואה, הולך ברחוב ורואה אש, אה, גופה של אש, אני לא עוצר ועושה הלוויות, כן, אני חולף על פניו, כן? והפרספקטיבה של הריקות אומרת, מה ההבדל בין איריס לבין האש? כאילו, מה ההבדל? זאת אשליה שרק מתוך התבוננות נורא נורא, כאילו מכאן, אז אני מרגיש שזה נורא חשוב. אם יש סרט היסטורי, כן, על מדינת ישראל בשנת 2024, בעוד 100 שנה, רוב הסיכויים שאף אחד מאיתנו לא יככב בה, בסרט הזה.
אנחנו כאילו יצורים שכאילו מופיעים לרגע וחולפים. והריקות מדגישה את העינות הזאת, כן? הכל מרגיש כמו גרגרי חול כאלה, כן? וצריך להגיד שבעמדה הזאת יש משהו משחרר, כן? אפרופו מה שאיריס אמרה קודם על הריכוז העצמי ועל החשיבות העצמית, אז הריקות מביאה איזשהו משאב, כן? שלוקח את הכל כל כך הרבה יותר בקלות, כן? זה כאילו, כל הקיום שלנו, כל האנשים שסביבנו, הכל גרגרי חול, וכן, ג'רי סיינפלד סיפר פעם שהדרך שבה הוא מתמודד עם דוקה, כל פעם שיש איזה קונפליקט במשפחה, הוא אומר לעצמו, תוך 60 שנים אף אחד מהאנשים פה בחדר לא יהיה, כן? וזה מרגיע אותו, כן? כי פתאום הכל מרגיש הרבה יותר אוורירי. כן? אבל האווריריות הזאת היא בקיצוניות שלה כאילו מובילה לניהיליזם, לזה שלשום דבר אין משמעות, לאף אחד אין משמעות, שום דבר לא חשוב, כן? הכל מרגיש סתמי, חסר חשיבות, כן? לאיזושהי עמדה של ניתוק מהעולם, וזאת העמדה של שלילת היתר, כן? זאת איזשהו קצה של שלילת היתר. וזה קצה אחד שיש מתרגלים שאנחנו מכירים ומכירות שנמשכים לקצה הזה. והקצה השני הוא הקצה שמוגדר בבודהיזם הטיבטי כלא מפריחים מספיק. כן, זה הקצה של אלה שנורא נורא מאמינים בקיום, והקיום נראה להם נורא נורא אמיתי, וזה המקום שבו רובנו נופלים. כן, רובנו נופלים לתוך הפרחת החסר, העולם מרגיש נורא אמיתי, נורא מוצק, אנחנו נאחזים בו, כאילו, ובין אם זה כמה איריס חשובה, או כמה הדמוקרטיה, הכל מרגיש נורא חשוב, וככל שהוא יותר חשוב הוא גם יותר סמיך, נכון? ולכן עבור הרבה מאיתנו, לשמוע על הריקות, זה משאב אוויר נעים ומרווח, כי הנטייה הבסיסית שלנו זה למצק, וכאילו, ולדחוס, ואז מגיע איזשהו קול כזה שנושב וקצת מרכך ומאוורר ומרווח, וזה פתאום יש אוויר, כן? אז הריקות מביאה אוויר, אבל, אבל, אבל עצם זה שנפלנו לקצה אחד, זה גם, יש בו את הסכנה של ליפול לקצה השני. ואז בא הבודהיזם המאוחר ואומר, הריקות מציעה איזושהי אמת מוחלטת. כן, איך אני מיישב? יש פה שאלה פילוסופית שהיא שאלה פרקטית. איך אני מיישב את התפיסה של הריקות, להסתכל על הדברים מהעמדה של הנצח והאינסוף, עם החיים בתוך העולם, כן? כי באמת, אם אני באמת מקבל את הריקות, למה לדאוג לך, כן, הרמתי את היד, ישר נזכרתי בחטופים, כי אני רואה את עצמי, אז כאילו, איך זה מתיישב עם דאגה למי אכפת? כאילו, אז 136 חבר'ה, כן? כאילו, מה כבר קרה, נכון? אז איך זה בכלל מתיישב? למה בכלל לקום מהכרית? או אפילו למה לשבת על הכרית? למה לקום מהמיטה? למה לקום? ו, ו, ואז הבודהיזם המאוחר עושה את ההבחנה הזאת בין אמת מוחלטת לבין אמת יחסית. כן, האמת המוחלטת היא האמת, זאת הריקות, שזאת הדרך שבה באמת דברים קיימים, כן, ריקים מקיום עצמי נפרד וקבוע, והאמת היחסית היא האמת שבתוכה אנחנו חיים, שבתוכה יש חטופים ויש איריס ויש דמוקרטיה ויש דוקה, ויש אנשים שחווים דוקה, כן, והאמת היחסית זאת האמת שבתוכה אנחנו חיים, שלדברים האלה יש ממשות, לכל הדברים האלה, ואז הטענה היא פחות או יותר שתודעה של בודה מסוגלת לשהות בו זמנית באמת המוחלטת ובאמת היחסית, כאילו יש איזה בו זמניות, שהבודה בו זמנית יודע, בוא נשאר עם איריס, כי היא נבחרה היום. הבודה יודע בו זמנית את איריס ואת הדוקה שלה, ואת הרצון לשחרר את איריס, ולכן עולה החמלה עם הרצון לשחרר את איריס מדוקה, או את כל היצורים החשים, אבל את איריס כמייצגת של כל היצורים החשים, והבודה גם יודע את הריקות, והתודעה שלו נמצאת בו זמנית באמת המוחלטת, באמת היחסית, ואנחנו שאנחנו עדיין לא בודות, במהרה בימינו, אז אנחנו באיזשהו מקום מרפרפים בין היחסי למוחלט. כן, מרפרפים בין רגעים שבהם איריס מספרת על הדוקה שלה וכל הווייתנו שקועה באיריס, ואנחנו כל כולנו בתוך המציאות היחסית, וגם מתעוררת החמלה לאיריס וכולי וכולי, לבין רפרוף אל המציאות המוחלטת, שבה אנחנו
זוכרים את איריס כתופעה מתהווה ונעלמת, כן, שבסך הכל גרגר של חול בתוך התהליכים, ו, ועוד פעם, בהתאם לנטיות שלנו, כמה זמן אנחנו צריכים לתרגל את הדבר הזה, וכמה זמן אנחנו צריכים לתרגל את הדבר הזה, ובדרך כלל כשאני מלמד את זה, אני מלמד את זה סביב העניין של תרגול של חמלה, כן, של חמלה שיודעת ריקות, כן, חמלה נכונה, חמלה נטולת מושא, חמלה שיש לה אופקה, אופקשה, כן, כי היא יודעת את הריקות, וככה היא מתאזנת, כן, הריקות מאזנת את החמלה. כן? כי האמת היחסית היא אמת שבה אנחנו יכולים להתפלש בתוך הסמסרה ולהרגיש שהסמסרה היא בלתי נסבלת, והאמת המוחלטת היא האמת שבו הכל זה בסך הכל משב, כאילו, זה גרגרי חול, עננים, כן, כל הקיום הוא עננים. ואנחנו זקוקים לשתי אמיתות, וגם בתקופה הזאת, כן, זו תקופה אני מתעסק עכשיו בכל המחקרים האלה על מה קורה לתודעה של הישראלים בתקופה הזאת, ויש טענה ש-45% מאיתנו עם סימפטומים של דיכאון. כן, זאת הטענה. אני סקרן אם זה נכון, יש איזה מחקר של 3 חוקרים, כן? הם חקרו את זה, למה אנשים לא יוצאים למחאה, והם אמרו, אנשים בדיכאון אז הם לא יוצאים למחאה, כי כשאתה בדיכאון אין לך כוח למחות, זה אנחנו יודעים ממחקרי עבר, שאין לך, כאילו, אתה מרגיש שאין לך שום כוחות לקחת אחריות על גורלך, ואתה מתכנס. נכון, זה מתחבר למה שאיריס אמרה קודם, בדיוק כזה, יש בה איזושהי התכנסות, ואז אתה לא עושה פעולה פוליטית, אבל עדיין 45%, כן, אם זה נכון, זה אחוזים מטלטלים, כן, של, של דיכאון, בהנחה שאנחנו בכלל מקבלים את הפרדיגמה של הדיכאון, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אבל אם הרבה מאיתנו חווים עכשיו עצב וחוסר כוחות וחוסר אונים, כן, זה רגשות יותר ספציפיים שבלי ספק אפשר לדבר עליהם, וייאוש, הנה, עילית מביאה גם עוד איזשהו מושג, אז על אחת כמה וכמה אנחנו זקוקים לריקות. כן, אנחנו זקוקים ליכולת קצת להתרחק מההווה ולראות את הדברים מפרספקטיבה יותר רחבה, ולנשום לא רק חמצן, אלא גם מרחב, כן? ואז באמת, וזה כמובן מתייחס למדיטציות, שהן מדיטציות שבהן הנשימה היא נשימה לכל הגוף, או אפילו נשימה מרחבית שמתפשטת מאיתנו לכל הכיוונים, או מדיטציות של מטה, שבהם אנחנו נותנים למטה להתפשט לכל 8 הכיוונים, למעלה, למטה, קדימה, אחורה, באלכסון, כן, לצדדים, כן, שאנחנו, כן, מאפשרים את ההתפשטות ואת ההתרחבות הזאת, כן, אז הריקות מזמנת את ההתרחבות. צריך להוסיף ולהגיד שהריקות היא שער שחלק מהאנשים מוצאים אותו מאוד מאוד מועיל, והדימויים השונים האלה, חלק מאיתנו מוצאים אותם מאוד מאוד מועילים, ואולי בעבר לא מצאנו ועכשיו כן, אז כמובן אנחנו מנסים ומנסות שוב ושוב, ובשביל חלק מאיתנו עדיין התרגול הכי יעיל, השער הכי יעיל לריקות הוא השער של הארעיות, לדעת את הארעיות, מדיטציית מוות, אני יכול להגיד שבשבילי מדיטציית מוות היא תמיד נשארת פלא, כן, וההרפאיה הזאת מהאחזות בחיים שלי, כן, והשחרור המוחלט של החיים שלי בדרכים שונות ויצירתיות, כאילו גם בתקופות כאלה יכולה להיות מאוד מאוד משחררת. כן, פתאום כשאני, גם אם אין לי גישה לכל הריקות, פתאום כשאני מוציא את עצמי מתוך המציאות בעזרת המוות, אז פתאום הכל נעשה, כן, זה כמו להוציא את הפקק מתוך האמבטיה של המרק הדחוס של החיים. כן, יצא לי דימוי, מטאפורה מעורבבת קצת, אבל, אבל, אבל פתאום הכל נעשה פחות סמיך, יותר קליל, וכן, כשאני לא נאחז בחיים שלי עצמי, אז הכל, אז עשוי להיווצר איזשהו רוחב תוך הדבר הזה. אני הגעתי לתרגול ממצב של הרבה חברים שמתו תוך 3 שנים שהייתי איש מאוד מאוד צעיר, ואז שפגשתי את המדיטציית מוות, בתור מתרגל שהכי עזרו לי לעבור את החיים האלה, היה התייחסות לחיים שלי כבונוס. כן, גם באחד המקרים, פה בבית ליד, קרה חודש אחרי שהפסקתי להתייצב בבית ליד כל יום ראשון, אז כאילו אמרתי לעצמי, אוקיי, אם הייתי מת שם, כן, וחלק מהעניין של הדחיסות של הקיום, הוא העניין
כן, זה לא רק הקיום שדחוס, אלא התפקיד שלנו בתוך הקיום הזה. כן, גם עצם ההתקיימות, חלק מאיתנו מה שמעיק עלינו זה עצם זה שאנחנו צריכים לחיות בתוך הדוקה הזאת, בתוך הסמסרה הזאת, וחלק התחושה שאני חייב לעשות דברים בתוך הדוקה, בתוך הסמסרה, ואז גם זה מייצר כל מיני חרדות ביצוע ופרפקציוניזם וכולי וכולי, וההנחה הזאת היא שאני פה כמתנה, כן? לראות את עצמנו כמתנה. יש איזה משהו נורא נורא נחמד, ולחשוב על עצמנו כמתנה, שוב פעם, צחקו עם הדימוי, מתנה, קינוח, אקסטרה, בונוס, כל מה שאנחנו עושים פה, כל הטוב שאנחנו עושים, כן, בודיצ'יטה יכולה להיות עניין נורא נורא כבד, כן, זו שליחות עצומה, כן, לגאול את כל היצורים החשים מכל איסוריהם, ויש מלא, כן, האוקיינוס של הדוקה. ואני אומר לעצמי, אוקיי, אני בונוס. ובואו נראה, נחזור לטקסט ואיך הוא מציע לנו לתרגל. אז משפטי המפתח של הבודיצ'יטה המוחלטת, זה התייחסו לכל דהרמה כאל חלום, כן? הוא לא אומר פה משהו לגבי מה נכון ומה לא נכון, יכולים לראות אה, אה, אחר כך בבודיטית היחסית, אז אנחנו כן רואים, אה, אגב, אני כבר אמרתי את זה הרבה פעמים על הלא ג'ונג, אה, כל הטקסטים של הלא ג'ונג מבוססים על זה שאנחנו מכירים כבר את כל המושגים בבודהיזם פחות או יותר, כן, זה תרגול מתקדם. מספר 7 זה משהו שהתעסקנו איתו הרבה, 7 זה הטונגלן בעצם, כן? 7 זאת החמלה, השליחה והקבלה, כן? לתת חמלה, לקבל חמלה, והכל על הנשימה, זה ממש תיאור של תרגול טונגלן, והתרגול של הטונגלן הוא תרגול שמתייחס לדוקה קונקרטית, כן? והוא באמת מתחיל את התרגול של הבודיצ'יטה היחסית. אבל בין משפט 7 למשפט 2, יש פה איזה איזון שאנחנו רוצים לחפש, ואנחנו בתוך תקופה עכשיו פה בסנגה, שאני בעצם, ההזמנה שלי אליכם ואליכן, זה, כן, ההזמנה שלי אליכם ואליכן, זה לזמן מחדש את התרגול של הריקות. כן, משהו בתקופה הזאת, זו תקופה של התמצקות, והתרגול של הריקות הוא תרגול שמרווח, ואנחנו באופן כללי לוקחים את הכל נורא נורא ברצינות. כן, לוקחים את המלחמה ברצינות, לוקחים את ההפיכה ברצינות, לוקחים את כל אירועי החיים הקטנים שלנו ברצינות, הכל מרגיש מאוד מאוד כבד. נכון, המילה כבדות, נכון, אפרופו איפה עילית? איבדתי אותה. הנה, מצאתי. אז, אז אפרופו כבדות, המצבים המנטליים האלה, שהם מצבים של דכדוך, ייאוש, עצבות, הכל קשור לאיזושהי כבדות, כן? כי אנחנו מתייחסים לדברים בצורה נורא נורא כבדה, ואז כאילו אנחנו חווים בעצמנו את הכבדות. והתרגול של הריקות הוא תרגול שמזמן איזושהי כלילות. עכשיו, איך מתרגלים את הכלילות הזאת? אז פה באמת מגיע עולם הדימויים, ש, שאחד הדימויים זה הדימוי של חלום, ודימוי אחר שמופיע הוא הדימוי של אשליה, כן, בועת סבון, קשת בענן, כן? והרי הטענה, הבודה לא אומר שהעולם לא קיים, הוא לא שולל את העולם, מה שהוא שולל זה את המיצוק של העולם. הנטייה שלנו למצק את העולם, ואז כמובן מתוך ההתנסקות מגיעה ההאחזות. עכשיו אני מזכיר עוד פעם, באיזון הזה, כשיש את הבודיצ'יטה היחסית ואת הבודיצ'יטה המוחלטת, וכשאנחנו יודעים שיש את האמת היחסית והאמת המוחלטת, הפוך, האמת המוחלטת והאמת היחסית, התרגול של הריקות לא אומר שאנחנו לא פועלים בעולם. הבודה פעל בעולם, כל ממשיכי דרכו פעלו בעולם, כן, הבודיצ'יטה היחסית פועלת בעולם, כאילו היא כל כולה חמלה ופעולה חומלת כלפי העולם, ודווקא מתוך זה, דווקא מתוך ההבנה שהבודיצ'יטה היחסית פועלת בעולם, דווקא מתוך זה אנחנו יכולים להרשות לעצמנו, בתרגול של הבודיצ'יטה המוחלטת, להרפות מהעולם, ולהתמסר לתרגול של לראות את הכל כחלום.
וכל אחד מאיתנו יש לנו תודעות שונות, ולכל אחד מאיתנו יש דימוי שעובד יותר טוב על התודעה שלנו. ולחלק מאיתנו המחשבה הזאת של האם אני יכול, האם אני יכולה, ועכשיו אני מגיע זה הנחיות להרהור, אז אתם מוזמנים להתכנס פנימה ולהרהר אותן. האם אני יכול, האם אני יכולה להתייחס לכל מה שקורה, לכל מה שאני קורא לו החיים, ובמיוחד לאזורים שבהם יש דוקה. האם אני יכול להביא לשם איזושהי תפיסה שרואה את המציאות הזאת כחלום, ובעצם דרך ההתבוננות הזאת היא מרווחת ומרחיבה את המציאות הזאת, כן? כמו איזה מדלל בתוך מרחב סמיך. אז הדימוי של חלום, או הדימוי של אשליה, כן? זה לא שזה לא קיים, אבל זה לא קיים כמו שנדמה לי. כן? זאת אשליה, המוצקות הזאת היא איזושהי אשליה. ושוב פעם, תחשבו על הדוקה הכי גדולה שלכם, את מה שהכי מעסיק אתכם, הבן אדם שאתם הכי דואגים לו כרגע, או הבן אדם, או הישות, או התופעה, הדבר כרגע שהכי מעסיק אותי והכי מדכא אותי, כן? מה קורה כשאני חושב על זה כעל אשליה? ונתתי את הדוגמה של קשת בענן, ואפשר ללכת למשהו הרבה יותר בסיסי, לראות את זה כהתהוות גומלין, משהו שמתהווה ונעלם, מתהווה ונעלם, מתהווה כתולדה של גורמים ותנאים. יש פה איזשהו משחק אינסופי של התהוות, כן? כמו לדמיין איזה פני שטח של לבה מבעבעת, שכל הזמן מתהווים בגלים, כן? ונמוגים, ושערות שנמוגות, והאם אני יכול, כן? ואולי דימוי של אבא לוהט מדי, והדימוי פשוט של ים, כן? שפתאום כאילו מתהווה סופה ומתהווים גלים, ואז היא נמוגה, ופתאום פני הים שוקטים ורוגעים. והאם אני יכול להתייחס לאזורים הדחוסים של החיים באופן הזה? ונציע את הדימוי, עוד דימוי, להיות איתו בתוך התרגול הזה, הדימוי של לראות את הדברים מהפרספקטיבה של הנצח, לצאת מההווה, להתרחק לאיזושהי פרספקטיבה שרואה את כל העולם, ואז גם רואה את כל הזמן, או את כל הזמנים. יש לנו נטייה לראות את הדברים בצורה, מתוך החוויה של המקום, מתוך חוויה גיאוגרפית, מתוך חוויה לוקאלית, מתוך חוויה של קבוצה ושל זהות. מה קורה כשאני מתרחק? מה קורה כשאני מתרחקת? אפשר ממש לדמיין את עצמנו ככה לאט לאט אה, כמו מסוק או כמו טיסן כזה, מתחילים להתרומם באוויר, רואים את העיר שאנחנו גרים, את הרחוב שאנחנו גרים בו ואותנו בתוך הרחוב הזה, והטיסן ממשיך לעלות ועולה ועולה ועולה, ואנחנו רואים את כל העיר, את כל הנפה שאנחנו גרים בה, פתאום יותר מרחוק, ואז עוד מרחק, והנה אנחנו רואים את כל ישראל, ואיפשהו שם, זה עדיין האמצע, כי עלינו בצורה אנכית, אבל הנה אנחנו למטה, ויש פה רוחב הרבה הרבה יותר גדול. אנחנו ממשיכים להמריא, כל המזרח התיכון, כל אסיה, כן, ואז ממש אנחנו מגיעים לאיזושהי פרספקטיבה, כן, הגענו לירח, אנחנו מתבוננים על כל כדור הארץ, ועדיין יש איזו נקודה ששם, הנה סאטי יושב, הנה אפרת יושבת, הנה נעמה, כן, הנה אני רואה את עצמי שם למטה, אבל פתאום זה נראה נורא רחוק, וגם כדור הארץ מסתובב, ופתאום אולי נעלמתי, כן, כן, אני בצד האפל של כדור הארץ, אני מתרחק עוד, אז יש גם את ההתרחקות בזמן, איך היה להסתכל על הדבר הזה בעוד 10, 100, 1,000 שנים,
כן, אם השנה עכשיו הייתה 3023, האם ההפיכה המשטרית, או האם עלילותיה של איריס יופיעו בספרי ההיסטוריה בשנת 3023, אם זה יהיה משהו שידברו עליו? מה קורה כשאני מתבונן מהרוחב הזה, ואני רוצה להזמין באמת חיוך, איזשהו חיוך היסטורי כזה, כן, חיוך משועשע, לא ציני, לא מלגלג חלילה, אבל פשוט איזשהו חיוך שרואה את הגלים של כל הקיום, של כל הזמנים, של כל המרחבים. אני רוצה להזמין נשימה, לנשום את זה, לנשום את הרוחב הזה. מלחמה, עוד מלחמה ועוד מלחמה. אולי מתוך הרוחב הזה, אני סקרן כמה מאיתנו מכירים את מלחמת 100 השנים באירופה. את הרשימה האינסופית של מלחמות שהייתה לפני מלחמת העולם הראשונה והשנייה. והנה עוד מלחמה, ממש עכשיו. אם נוכל להתבונן על כל אירועי ההווה, ובמיוחד על אלה שמעוררים בנו עכשיו הרבה הרבה דוקה. תבחרו אירוע אחד, אישי או קולקטיבי, אירוע אחד שמרכז עכשיו הרבה דוקה והרבה ריכוז עצמי. אז הזמנה היא להתרחב ולהרחיב, להתבונן מבעד לעיני האינסוף. לנשום עמוק את המרחב הזה, את הרוחב הזה. האמת המוחלטת, בואו נחזור אל האמת היחסית, אל ההווה. בואו נחזור לתשומת לב, לדוקה, לאותה דוקה ממצקת. בואו ננסה לחזור אליה עם הרוחב, עם הנשימה העמוקה. בואו נראה אם יש אולי איזה גיבור או גיבורה או גיבורים של המציאות היחסית הזו. אולי זה אני, אולי זה אדם יקר, אישה יקרה, אולי זה איזושהי קבוצה או קולקטיב. בואו ננשום עמוק ונאחל להם חופש, שמחה, שלום ואהבה. מכל הלב, בואו נאחל להם חופש, חופש מדוכא, חופש מכל מה שמציק. אם אני יכול לנסות בו זמנית לראות את האדם האהוב, או את עצמי בך אני כאהוב, זה דבר חולף, ארעי, משתנה, מתהווה, ובכל זאת לבחור למקם את עצמי לרגע במרכז, לאחל לעצמי חופש, חופש מדוכא.
הלוואי שכולנו, הלוואי שכולם יהיו חופשיים וחופשיות מכל סוג של דוכא. בואו ננשום עמוק בשאיפה היחסית הזו. הלוואי שכולנו, הלוואי שכולם יהיו חופשיים וחופשיות מדוכא. הלוואי שכולנו, הלוואי שכולם יהיו מאושרים. כולם וכולן ימצאו שמחה, שלום ואהבה. אנחנו מרפרפים בין האמת המוחלטת לבין האמת היחסית, בין הראייה מתוך האינסוף, הראייה של האשליה, של החלום, לבין הראייה של המציאות האהובה והמתהווה, שכוללת דוכא, וכוללת את החמלה שלנו, ואת האהבה שלנו, ואת ההתמסרות שלנו. המדיטציה יכולה להימשך למצב שבו אנחנו חוזרים וחוזרות מההווה, מהיחסי, חזרה אל המוחלט. ממשיכים וממשיכות להתאמן ברפרוף הזה, בין היחסי והמוחלט. אבל אנחנו נסיים כאן, המדיטציה הזאת.